מה? זה לא ההוא שיצא עם הדוגמנית הזאת? רגע, קרן. למה הוא אומר לו את זה? רגע, השני כבר יודע את זה, לא? רגע, מה קורה עכשיו? מה, זה כאילו פלשבק? הרי הוא נזכר עכשיו? אני לא מבינה. די. מה? עושי טובה, תני לנו לראות חדשות בשקט. יש רופא באולם? סליחה, יש רופא באולם? מישהו רופא? כן, אני רופא, מה קרה? תכיר, זאת הבת שלי, ריקי, סטודנטית למשפטים, מבשלת לא רע, בתולה. אוקיי, תמי, בואי איתי. סליחה, יש עורך דין באולם? שוקרן מחמוד, שוקרן, מרחבה, דש בכפר. צדף, אלמוג, שונית, מחמוד בנה לכם ארמון, אפשר לשחק. יש לך אש אולי? כן. יכול להחזיק שנייה? אתה מוכן להחזיק את זה רגע? אין בעיה. סיימתי. אני אקח את זה. סיימתי. גם אני. הלו, אנחנו במאה 21. שלום. אנחנו ממשטרת העמקים, אתה שמוליק לוי? כן. שמוליק לוי, שמאי רכב, רחוב סוקולוב 27. כן, מה הבעיה? אנחנו פה בעניין מאוד רציני. אנחנו מבקשים לך להתלוות אלינו לניידת. עכשיו? אני לא יכול. מצטער, אנחנו נאלצים להתעקש. אני לא יכול. יש לי יום הולדת היום. היא מחכה לאשתי, עשינו פה מסיבה. המון אנשים צריכים להגיע. אמר דבר אחד, אנחנו מקווים שהיה לך יום נחמד. עכשיו נספר לך משהו מדהים, דבר שלגמרי ישנה לך את החיים. אשתך מתה בתאונת דרכים, וסבית התפרקה לחלקים, היא איננה מתה, הפכה לאוויר. בוא לזהות אותה דעה אנחנו נחכה לך בניידת. התחלתי לשתות כשהייתי בן 12, זה היה קצת אחרי שאבא שלי עזב את הבית, ו...
אני חושב שעשיתי את זה בגלל ש... שכל החברים שלי שתו, ולא רציתי להיות שונה. ואז התחלתי עם הסמים, והרגשתי בדידות, רקנות, מועקה. ורק אחרי שהגעתי למצב שאני רוצה למות, הבנתי ש... שאני צריך עזרה. ובגלל זה הגעתי לפה. אוקיי, אני שומעת מה שאתה אומר, וזה נשמע כמו... אוי אוי אוי, אבא שלי עזב את הבית, רציתי למות, התחלתי לשתות, לקחתי סמים, הרגשתי בדידות, מועקה, רקנות. יושבת ושותה. אמרת משהו? אמרתי שאני יושבת ושותה. מה? אתה בטח רוצה לדעת מה הבחורה היפה כמוני עושה מקום כזה? אבא שלי גנן. מה? אבא שלי גנן, ככה נולד פרח יפה כמוני. זה מאוד כאב לי שנפלתי מגן עדן. מה? לא, יש לי היום יום הולדת, למה אתה חושב בלון? כמה אני נראית לך? כן, יאללה, יאללה, תלך, יש עוד 1,000 כמוני. מי אני חושבת שאני? קיץ 2005, אדיר מילר יוצא לחפש את הדבר הבא. שלום חנוך. האיחוד המרגש יצא לדרך. אדיר מילר ושלישיית מה קשור בתוכנית בידור חדשה. היכל התרבות, ראשון, 8:45, ברשת. קצרים. ריקי, את ואני יוצאים כבר 3 שנים, אני רוצה לשאול אותך משהו. ככה את מרגישה יותר גבוהה? כן. שלום, אני מהתפנוקייה. סוף סוף. הבאתי לך את ההזמנה שביקשת. לא, אני הזמנתי גולש. גול... שושי, זה אנגל. זה גולש, לא גולש. תודה. חבר'ה, הגיע חשבון. אוקיי, בוא נראה מי לקח מה. קולה. אני. אנטיפסטי. אני. עוף במרינדה. אני. סלט ירוק. אני. לחם שום? לחם שום? אני. ספגטי בולונז. אני. שניצל וצ'יפס. אני. שתדת ברוקולי. אני. קיבת תפוחים. אני. מוס שוקולד. אני. תרמיסו. אני. אורז. אז אני. סך הכל 447 שקל. טוב, אנחנו 5, כל אחד ניתן 100.
בסדר, ססון, הבדיקה שלנו כאן הסתיימה. אנחנו עברנו על כל הציוד שלך במוסך, עקבנו אחרי צוות העובדים שלך, ואני שמח לבשר לך שהמוסך שלך קיבל רישיון של מוסך מורשה. באמת? בהצלחה. תודה רבה. אני מקבל איזה מסמך רשמי לתלות על הקיר, שלקוחות ידעו שאני מוסך רציני, לא סתם חרטה, זה חשוב לי. כן, כמובן. איזה חודש אנחנו? מרץ. מרץ. תודה רבה. שמור עליו, אתה יודע. לא להתקהל, לא להתקהל, כן. אני שומעת מה הבעיה. אהבתי באופנוע. אני חושב שעברתי את הרגל, גם את היד. אני לא מרגיש אותה. יש לי כאב מוזר בצד שמאל של הראש. אוקיי, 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 אני שומעת מה שאתה אומר. וזה נשמע לי כמו... אהבתי באופנוע, יואו! אני חושבת שעברתי את הרגל וגם את היד. יואו, לא מרגיש אותה. יש לי איזה כאב מוזר בצד שמאל. אתה אידיוט הזה. תמיד יש איזה מטומטם שחייב למשוך תשומת לב. משהו, משהו. וואל נפש. רגל על רגל. כואב לך שאני עושה ככה? קצת כואב לי, כן. וגם כשאני עושה ככה... כן, כואב בטח. כשאני עושה ככה... כן, כואב. וכואב לך שאני עושה... כן, לא כואב לי. כשאני עושה ככה... לא. וככה... וככה? כך! כן! מאוד כואב! דוקטור, מה הדיאגנוזה שלך? בדיוק מה שחשבתי. מה? אני סדיסט. לא תראי מה זה. תאמיני לי, אנחנו מתנהגים בהם בכפפות של משי. צריך להיכנס להם שם על הכפרים עם בולדוזר, שני בולדוזרים, ולבוא להם ככה שלא ידעו מאיפה... סגור את האוזניים! ולדבר, לדבר, לראות מה לא בסדר. כי הם בני אדם, בדיוק כמוני וכמוך. לשאול, אולי משהו מפריע. ולהתנצל על כל מה שעשינו להם כל השנים. פתח, פתח את האוזניים חמוד. למה רק כוח הם מבינים אלה? תודה. שלום. שלום. את יכולה לכתוב לי ברכה ולהקדיש אותה לשמוליק? ודאי. תדעי לך שאני מעריץ מספר אחד שלך. וואלה, תודה. את יכולה לכתוב לשמוליק מעריץ מספר אחת שלי? אוקיי. את יכולה לכתוב גם באהבה? טוב. ונשיקות. אוקיי. איזה התרגשות. חן חן. לא, אני מכוון, תכתבי איזה התרגשות. מה זאת אומרת? אבל אני לא בטוחה שאני... לא, תכתבי את זה כבר, מה? לא, תכתבי את זה אחרי מעריץ מספר אחת שלי. תשעת מה? תמחקי את מעריץ מספר אחת, תכתבי במקום. אני מאושרת שחתיך הורס כמוך הוא מעריץ מספר אחת שלי. לשמוליק, אני מאושרת שחתיך הורס כמוך הוא מעריץ מספר אחת שלי. איזה התרגשות, אהבה ונשיקות. מירי בועדנה. אני לא מירי בועדה? תכתבי את זה כבר! מה אכפת לך? מירי בועדה. היית מתה להיות מירי. סטופ. אוקיי, ארז בבב? ותיקן. גם אני? חמש. חמש. עיר? ונציה. ורונה?
10? 10. הבן שלי רוצה שאני אקנה לו כלב. אה, קנה לו כלב. לא, אבל מי שכוח כלב, אתה יודע, מלכלך, עושה המון בלגן. חשבתי לקנות לו ויצ'קאווה. מה זה ויצ'קאווה? ויצ'קאווה זה סוג של מחרסם כזה, מאוד נחמד, נקי, לא עושה בלגן. לא מכיר? ויצ'קאווה? ויצ'קאווה. זה מאוד דומה לחמוס, רק עם הזנב ויותר קצר, זה גדל באוסטרליה. טוב, אתה רוצה שנסיים? כן. יאללה, איפה היינו? איפה היינו? חי, אין, צומח. דווקא יש. ויצ'קאווה. 15. מה קרה? מה? מה מטריד אותך? ספרי לאמא. אמא, אני מודאגת. לא, אסור לך להיות מודאגת. אין שום דבר ששווה שתהיה מודאגת בגללו. תסתכלי על התמונה הגדולה. דמיינים שהיקום זה כמו חוף הים. וכדור הארץ זה כמו אבן קטנה, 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 קטנה על חוף הים הזה. ואת כמו גרגר קטן, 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 קטן על האבן הקטנה, קטנה, קטנה, קטנה הזאת. את רואה? אין שום דבר ששווה להיות מודאג בגללו. בכל זאת, מה מטריד אותך? אני הכי קטנה בכיתה. קדימה, מאמי, תרוץ, תרוץ! אל תפחד מהם! תרוץ, חמוד! אם אתה מתעייף, אתה יכול לנוח! קדימה! מה? מצטער, אני נאלץ לבקש ממך להנמיך קצת את הווליום. למה? כי זה מאוד מביך אותי, מאמי. מה אני רוצה? מדוזה? ממוטה? מה זה, יש פה עץ מחבוקים בסביבה? אל תנסה אפילו. צומח? מחבוקים. יופי. עכשיו תמונה עם האחות של הכלה. מעולה. עכשיו מי שלבש חליפה פעם ראשונה בחיים? יופי. עכשיו כל הדודים השיכורים. כל הדודים השיכורים, בבקשה. זה שלא הוזמן ובכל זאת הגיע. כן. בבקשה. כל מי ששכב עם הכלה, בבקשה. רגע, את זה אני צריכה לשים על אותו, מה?